שלום, אנחנו בעיצומו של מעבר דירה ואתם רואים פה את הבלגן, אבל אני חייב להראות לכם קודם כל את המרפסת המדהימה הזאת ותראו את הנוף. זאת פתח תקווה ושתי בתים פה בהמשך גרים כרמית ואופר כהן. כרמית היא הבת של רינה, מתנת האל שלי, וגם כרמית היא בהחלט גם מתנת אל, היא בת למופת גם עבורי. אפשר לראות פה נוף, אמנם מביך היום אבל זה מדהים. קומה 16, כן, ככה רואים, אפשר לקבל קצת פיק ברכיים. פה יש מתחם, אתם רואים, אני מתכוון לכיוון המתחם, מרכז רום. יש בו חניון, כולל חניות לנכים. ובקיצור, חבל על הזמן.